בריאות, אושר ואושר. תודה רבה. לא מורגש פה, איתנים. עכשיו לא הוריד את זה, נו. מה, עשינו את זה? אוי. אתה הרים את זה. טוסיק, דבור. יפה מאוד, חבר'ה. רק מה שיש למעלה, מספר 2 ו-3, קדימה. 2 ו-3. אני אומר 3-4 אומרים טאטי מזל טוב. עוד לא אמרתי 3-4. לטאטי היום אליי, לא אליי. היום